ערב טוב לכולם. אנחנו ניגע באמת בנושא שאני לא חושב שיש אדם עלי אדמות שהנושא הזה לא נוגע אליו, מכיוון שהגמרא אומרת שאדם שלא חווה איסורים במשך 40 יום, זאת אומרת, אם היה מצב שאדם 40 יום הלך לו חלק, כאילו פיקס הכל, שאין כזה דבר, הוא איבד את העולם הבא שלו. זאת אומרת, הכוונה היא שהוא מקבל את העולם הבא שלו פה בעולם הזה. כך מסורת ישראל מסתכלת על הדברים. לכן שפעם אחת, סיפור מאוד ידוע, כאשר רבי שמעון בר יוחאי היה במירון, ואחד התלמידים שלו חזר מחול. משהו כמו, כאילו, חזר מארצות הברית. מסודר, נראה טוב, מה זה, בא עם מרצדס, לבוש ככה מסודר, מטוקטק, פלאפונים, עניינים. אז התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי ככה קצת נגע להם בלב. מה, איך זה יכול להיות? הנה הוא גם, מה שנקרא, שיחק אותה, גם עולם הזה, גם עולם הבא, בן אדם מסתדר בחיים. זה לחץ להם הנקודה הרגישה, ורבי שמעון בר יוחאי ככה הרגיש לתלמידים שלו. אז רבי שמעון בר יוחאי מוציא את התלמידים שלו לבקעה, ואומר להם, התלהבתם, אה? ראיתם אותו עם עניינים, עולם הזה כזה. בואו. ואז אומר לבקעה, בקעה, בקעה, התמלאי דינרי זהב. והבקעה מתחילה להתמלא דינרי זהב. והוא אומר לתלמידים שלו, אתם רוצים? בבקשה, חבות קוראים לזה. קחו כמה שתרצו. רק דעו לכם שכל מה שאתם לוקחים פה זה על חשבון מה שמגיע לכם שם למעלה. ככה מסורת ישראל מסתכלת על הדברים, תכף נראה אולי אפשר לשלב, בואו נסתדר כאילו שיהיה לי גם פה וגם שם, למה חייב להיות אחד על חשבון השני? אבל ישנם מקרים שזה כן בא זה על חשבון זה, לכן אומרת הגמרא, האדם שהולך לו חלק במשך 40 יום ללא שום איסורים, איבד את חייו בעולם הבא. למה? נשאל אחר כך. למה אני מתכוון ואולי נפתח בזה. האדם יש לו בפעמים הרבה מאוד שאלות כלפי הקדוש ברוך הוא. בסדר, אני מאמין שיש בורא לעולם. אני מאמין. אני אפילו ברמה מסוימת אולי אפילו יודע, אני רואה שהעולם מסודר, חייב שלא מישהו שסידר אותו, שום דבר לא מסתדר מעצמו, אני מבין את האנלוגיה הזאת, אני מבין את הצד הלוגי של הדברים. כמו שאשתי תמיד אומרת לי, אם הבית מסודר, מישהו סידר אותו. כאילו הבית לא מסתדר לבד. תלמד, תאריך, תגיד תודה. ולכן, ככה אני חי בעולם מאוד מסודר, אני מבין, לא. מישהו היה חייב לסדר את זה, מישהו ברא את העולם, יופי. אבל גם אם מישהו ברא את העולם, יש לי כלפיו, סליחה שאני אומר את זה, אבל כמה שאלות. אם אתה בראת את העולם, ואתה הרי לכאורה חייב להיות מושלם, מדהים, אינסופי, חכם, הכל כולל הכל, למה יש סבל בעולם? למה, אני לא אגיד אדם מבוגר סובל, למה ילד סובל? שאלות מאוד מאוד נוקבות, מאוד מאוד רציניות, שלא כאן המקום עכשיו בשיעור אחד להרחיב בכל הנושא הזה של ייסורים בעולם. אני ארצה לדעת איך אני מתמודד עם הייסורים. מכיוון שלשאול למה זה כמעט בלתי אפשרי. למה אני מתכוון? אני אבקש מאחת מכן, תעשי לי טוב, תביא לי את הכוס מים. למה אמרתי את זה? מה דעתכן? אחד יגיד לי כי אני רוצה לשתות. אמרתי לי, מה פתאום? סתם רציתי אותי ממקשיבה. אמרתי לי, לא. אתה שאלת את זה כדי לראות אם בכלל מבינה עברית. כי היא נראית קצת חוצניקית כזאת, רצית לבדוק אם מבינה עברית. כי מספר האנשים כמעט עם מספר הדעות, ואף אחד באמת לא ידע למה אני עשיתי את זה. כמובן שאני עשיתי את זה אם אני בר דעת, מסיבה מסוימת, לתכלית מסוימת, אין שום דבר בעולם שאדם בר דעת עושה סתם. ילד, אדם, חס ושלום, שוטה, אדם שאין לו דעת, יכול לעשות דברים סתם. אבל ככל שהאינטליגנציה עולה, כך רמת התכליתיות במעשים גם כן עולה. לא ייתכן שאדם רציני, חכם, גדול, יעשה סתם דברים. עד כדי כך שהגמרא מכנה את זה שאפילו שיחת חולין של תלמידי חכמים צריכה לימוד. זאת אומרת, לא הדברי תורה שלהם. דברי תורה ודאי שצריך להבין למה הם אמרו, איך הם אמרו. אבל אם הם אמרו משפט אחד, הרי בסיור של ספרות, כולנו ניסינו ללמוד מה התכוון המשורר.
לא, הוא כתב כאילו שיר, כאילו בוא נתעמק עכשיו בפרוזה הספרותית, כאילו את כל העומק של הדברים. מה אכפת לי מה הוא כתב? לא. אם הוא כתב את זה, הוא התכוון למשהו. הוא לא סתם כתב, הוא לא כאילו קם בבוקר עם איזה מכה בראש, בא לי לכתוב עכשיו משהו, סתם, אחרי זה כאילו שנים ילמדו את זה, בוא נצחק עליהם, סתם הוא כתב משהו. אין כזה דבר. כל אדם בר דעת עושה דבר מסוים לתכלית. כל שכן הבורא יתברך. לכן, המושכל הראשון, האבן יסוד שהיהדות מאמינה בו, זה שלכל דבר יש מטרה. לכל דבר יש סיבה. לא תמיד אני יודע מהי הסיבה, רק ברגע שאני יודע לפחות כמושכל ראשון שלמעשה הזה יש תכלית, זה כבר מרגיע אותי. כי להבדיל, כל אחד מאיתנו, בינינו, כשהוא הולך, יש לו איזה כאב ראש, הולך לבית מרקחת, הוא בא, קונה, הוא קונה איזשהו כדור, תרופה וכן הלאה, ואנחנו לוקחים את התרופה רגועים מאוד. תגיד לי, מה את רגועה? אולי בכלל הוא לא רוקח, סליחה שאני מכניס אתכם לסרטים, אבל אולי בכלל הרוקח נרצח, והוא שוכב מאחורי הדלת שם בדלפק, וזה בכלל איזה מטורף שהוא תפס את מקומו, לקח את החלוק שלו, הרי את לא מכירה את הרוקח. ובינינו הוא לקח איזה חלוק של רוקחים, משחק אותם אז אינטליגנט, כן, תמיד המרשם, נראה לך שהוא מבין את הכתב של הרופאים, זה בדיחה. אפילו אדם שהוא בקושי רופא, זה חייב להיות דיסלקט ברמה מאוד גבוהה, להבין מה כתוב שם. הרי באיזה שפה זה בכלל? לא יודע, זה הכל שפת סתרים של הרופאים. אבל הוא נותן לך איזו תרופה, ואולי הוא יתבלבל לתרופה. מאיפה את יודעת? אבל לא, את רגועה. לא, כבוד הרב, על מה אתה מדבר? זה רוקח. בינינו, כל אחת שנכנסה למעלית, האם את בודקת מתי פעם אחרונה בדקו את המעלית הזאת? יש כזה בצד, יש כזה בדיקת תקפות. בדקת אולי פג התוקף, הרי לא ראית מישהו שגר בבניין עולה בזה, נכון? אולי הם כבר בזמן לא עולים, הם מפחדים, כי זה כבר היה סכנת נפשות, אבל אמרו, טוב, אולי מישהי תעלה, חזה שלא מקרה זה משהו, ואז על זה כבר נבנה את הכל. אנחנו רגועים, שלווים. מה, רב, מה אתה מדבר לך? אנחנו בוטחים? לא, יש פה ועד בית, יש פה דברים מסודרים. רוקח, לא יכול סתם להיכנס ככה, אני מאמין ברוקח, כן? אני מאמין במעליות. כשאת קונה לבן, את בטוחה שזה לבן? פעם הבאה שתקני לבן? הרי עד שגם שאת חושבת, את לא הסתכלת בפנים, את פותחת, לא, נראה לי סוג לבן כזה. לא. אולי בכלל חס ושלום איזה ערבים השתלטו על תנובה, והתחילו, לא ערבים, לא אכפת לי אנשים אחרים, ושמו כל מיני דברים בלבן. את לא יודעת. אבל את רגועה, תפסיק עם השטויות שלך רב, ומה קרה לך היום? אתה מדבר באמת דברים קצת לא הגיוניים. תנובה זה תנובה. יש להם בקרת איכות, כאילו זה לא סתם. יפה. אז אני שואל את עצמי שאלה, אם אני מאמין לתנובה, אני מאמין למעליות, אני מאמין לרוקח או לכל אדם שנראה לי קצת אמין. אני אומר לכם, אני שבאתי לפה, חייב להגיד לכם, אז מישהו עצר טרמפ. אמרתי, בוא נהיה לארץ, לקחתי אותו. עכשיו, נראה לי קצת מוזר. כל הדרך, פחדתי. אמרתי, עכשיו מה יהיה? תארו לכם, הוא כאילו אומר לי, טוב, צא מהאוטו. מה אני עושה? מה אני עושה עכשיו? להיכנס בו? כאילו, איפה? אין לי פה סכין. לא, אני אקח את הרבולת, התחלתי ככה, התחלתי לחשוב, כאילו, מה אני עושה? הוא נראה לי חשוד. תארו לכם בכלל, הוא היה עכשיו פותח את הפלאפון ומתחיל, אחמד, שו אסמק, מה העניינים? כאילו, וואי, וואי! מה קורה? לא, הוא נראה לך בסדר. אז אתה כבר מאמין לכולם, אבל בינינו, בתור אדם יהודי, אפילו לא בדרגת אמונה, משהו מדהים. אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, לא? נו, אז מה, אתה לא סומך עליו? מה בינינו? נראה לך שהקדוש ברוך הוא התבלבל. אה, יצא, כאילו, הוא הלך לראות משהו אחר חס ושלום, במקרה נפלות עליי כל הצרות. לא. כמה בנות מרגישות כאילו, די הרב, זה לא מצחיק. אני מה זה רוצה להתחתן? לא, באמת. נראה לי הקדוש ברוך הוא שכח את הכתובת שלי. באמת, אני התפללת איזה שנים, די, אמרתי שירת הבריאה, זה שירת הציפורים, שירת האקליפטוסים. אני לא יודע, תהילים, 40 בכותל, צמתי. מה אני אגיד לך, כבוד הרב? מה קורה פה? לא, נראה לי כאילו... חס ושלום, כמו שאיוב רצה לשאול, וכי אולי חס ושלום יתבלבל לך בורא עולם, בין איוב לאויב, אתה יודע, בטעות אולי היה איזשהו פקשוש, נפל עליי תיק שלא קשור אליי. אין כזה דבר. ולכן, בנות, צריך מאוד מאוד להתחזק בכמה דברים. דבר אחד, כבר דיברתי על זה, אבל אם כבר אנחנו מדברים פה לפני בנות, זה גם נכון לבנים, אבל
כולנו צריכים להתחזק בדבר שנקרא סובלנות. סבלנות, להירגע, כמה נשימות עמוקות, יהיה בסדר. סיפרתי לכם על הזוג הזה שמאוד רצה ילדים. רוצים ילדים. והשנים מתקתקות, והזמן רוצה, רודף, בורח. את רואה כבר חברות עם שני ילדים, שלושה, ארבעה ילדים, כבר מתחיל להלחיץ, כאילו מה קורה פה? כבר שואלים דחנו, מה איתכם? לא, אנחנו בסדר. זה הגשה מלחיצה. בשלב מסוים הרופאים כבר בודקים ואומרים שכנראה שאין סיכוי. הבעל שבור והאישה עוד יותר, הם מחליטים שיש להם עצה אחת. הבעל ילך לרב שלו, הרב אדם קדוש, אדם צדיק, הוא יברך אותו ויהיה בסדר. כמדומני שסיפרתי לכם, הוא הלך לרב שלו, התחיל לבכות לו הרב, כאילו אני רוצה ילדים. די, כאילו אני רוצה ילדים, הרב. תן ברכה, תן, אני רוצה ילדים. הרב היה כאן במצבו טוב, אמר לו מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, אני מברך אותך. בזרע של קיימה לעבודתו יתברך, בן זכר בקרוב. פי, הוא שמע בן זכר, זוז, בן זכר. הרב אמר, הרב מקיים. ככה חזן אומרים, שהרב מברך, או הצדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. מהבית של הרב הוא ישר הלך למשרד הפנים הרוסי, אמר לרבותיי, מגיע לי מזל טוב, אם אני כבר פה באזור, נולד לי בן. הרב אמר, בן זכר בקרוב, נולד לי בן. אמרו לו, בן? איך קוראים לו? אמר יצחק, תרשמו יצחק, תרשמו יצחק. טוב, רשמו יצחק, האמינו לו. עכשיו לא צריך לא תדע שידע לו שום דבר, ובאמת, ברוך השם, הברכה של הרב תפסה. ובסוף השנה אשתו בהיריון, ונולד להם? בת. איזה יופי, בינינו עוד יותר טוב מבנים, ונפלא, הרבה יותר קל לגדל אותם, הרבה יותר מכל הבחינות, איזה יופי. וכשזה בא, זה בא, כשזה הולך, זה הולך. סוף השנה הבאה, אחרי שנתיים שוב פעם בהיריון, והפעם לשם גיוון נולד להם בת. עוד פעם בת, איזה יופי. והאימא תוכל באמת לצבוע את החדר בוורוד, כאילו, לקנות לה מלמלות, לעשות לה גילים בגיל שבועיים. איזה מאמי, משהו. לפי דעתי זה צער בעלי חיים, אבל לא נורא. כל אחד עם האמונות שלו והדברים שהוא חושב שהם יפים. אבל שנה שלישית שוב פעם בת, שנה רביעית עוד פעם בת, שנה חמישית בת, ואחרי שש שנים, טה-טה-טה-טה-טה, מה נולד להם? בן. סוף כל סוף, יצחק נולד. איזה שמחה הייתה בבית, משהו מדהים, פינקו אותו, גידלו אותו, עד גיל 12, הילד הזה היה ילד מופלא, מדהים, איזה מאמי, נהדר. אבל, שיצחק הגיע לגיל 12, חגגו להם הולדת, קבל עם ועדה, הזמין את כל החברים, כל הידידים. אבל באמצע יום הולדת משהו קצת העכיר את האווירה, דפיקה בדלת. שני קציני צבא רוסים באים ואומרים, באנו לגייס את יצחק. לפי הרישומים שלנו, יצחק בן 18. הוא בן 12, נולד אחרי 6 שנים, 18. אמרו בבקשה, אז זה יצחק. אמרו לא, זה רבע אוף. זה לא יצחק, יצחק צריך בן 18, גבר. אמרו, אין לנו בן אחר, זה יצחק. לקחו אותו לבדיקות רפואיות, ואכן יצחק נמצא לא כשיר לצבא עם פרופיל 21 וקיבל פטור. ואז האבא הסתכל על האמא, אמר לה, את רואה מה זה? תלמדי. הרי חס ושלום, אם הבן היה נולד ראשון כמו שאנחנו רצינו, אז עכשיו הוא היה מתגייס לצבא, ובצבא הרוסי זה one way ticket, מה שנקרא. כיוון צד אחד, כשהם מתגייסים לא חוזרים, ובטח לא יהודים שומרי תורה מצוות, אמר האבא לאמא, את רואה כמה אנחנו צריכים להתחזק מזה. כי אם היה נולד אחרי בשנתיים, גם אחרי שנתיים נכון שבין 16 הם מגייסים אותו. בורא עולם ראה לנכון לעכב אותנו כביכול 6 שנים, עד שהגיע הרגע הנכון, בזמן הנכון, לקבל את הדבר הנכון. יהודי חי באמונה, אין שום מקרה בעולם. ולכן זה נושא שמאוד חשוב להדגיש אותו. אין הכוונה שבורא עולם יסדר את הדברים כמו שאני רוצה. בשום פנים ואופן לא. אמונה אמיתית, ביטחון אמיתי, זה לא הכוונה טוב בורא עולם. תשמע, אני ואתם מה זה סחבקים? אני ואתה בסדר, סליחה שאני אומר את זה. כאילו בוא, צדדת לי כמו שאני רוצה. כי בא התורה מספר לנו לאברהם אבינו. אברהם אבינו היה היהודי הראשון, סמל היהודי בעולם. אם אני רוצה להיות אב טיפוס יהודי, אברהם ושרה, יפה. אברהם אבינו, כבר מגיל צעיר מסתבך עם אחד שקוראים לו נמרוד. נמרוד עבריין כבד, משפחות פשע. מה זה משפחות פשע? הוא חושב שהוא הוא האלוהים. הוא ברא את העולם, עד כדי כך.
כולם משתחווים לו, סוגדים לו, נמרוד, זה לא שם, לא שם טוב לבן. לא להתרגש, זה שם טוב לסנדלים, אבל לבן זה לא כך שם טוב, מכיוון שהדמות המיתולוגית, אפשר לקרוא לזה ככה, התנכית של נמרוד, הייתה דמות מאוד שלילית. ולכן נמרוד שונא את אברהם אבינו, כי למעשה הוא האנטיתזה שלו, כי אברהם אבינו אומר לו, יש בורא לעולם. אז נמרוד מחליט להוציא את אברהם אבינו להורג בכבשן האש. הוא יוצר מדורה. הוא מבקש מכל הנתינים שלו, כל השרים שלו, כל החברים שלו, כל הידידים שלו, לאסוף עצים במשך 40 יום. כמות עצים אדירה נאספה. שמו את זה במדורה אחת גדולה, ל"ג בעומר ענק, והמדורה הזו דלקה ובערה 3 ימים, 3 לילות. החליטו לזרוק את אברהם אבינו לכבשן האש. אי אפשר היה להתקרב לאש מרוב החום. איך יזרקו אותו? החליטו לעשות לו בליסטרה. שמו, בליסטרה זה כמו רוגטקה, אבל מסיבית משהו. זאת אומרת, שמו אותו על כזה מקלע, קשרו אותו למקלע, חיברו אותו, ואז מתחו את המקלע ואת... אברהם אבינו כמו בקרקס סופרמן, אף לתוך כבשן האש. הוא ניצל או לא? ניצל. נעשה לו נס. 3 ימים, 3 לילות, מטייל באחו, באש שם. דווקא נראה נחמד, לא רע פה. יפה. יש לאברהם אבינו, יותר נכון היה לאברהם אבינו אח, קראו לו הרן. הרן זה היה אח של אברהם אבינו. שואלים אותו, תגיד לי, מי אתה? אומר לו, אני עם החזקים. אם אברהם אבינו ניצל, אני איתו. אם אברהם נשרף, אני עם נמרוד. אברהם אבינו ניצל, אמרו לו, טוב, אתה גם הולך לאש. הוא אומר, אין שום בעיה. לקחו את הרן, שמו אותו לבליסטרה, שחררו אותו, פלאק, גם לתוך האש. מה קרה להרן? נשרף. שימו לב טוב. אברהם אבינו ניצל, והרן נשרף. שואלים חז"ל, למה? מה ההבדל בין שניהם? פשוט מאוד. יש דבר שנקרא אמונה על תנאי. קצת מזכיר לנו מושג של אהבה תלויה בדבר. מה הכוונה? אם אני מאמין בקדוש ברוך הוא, רק כל עוד הוא עושה מה שאני רוצה, זאת אומרת, כל זמן שהקדוש ברוך הוא מסדר לי את העניינים, אבל אני מה זה אוהב אותך, באמת, תודה, תודה רבה. אפילו שמעתי במגרשי כדורגל זה ככה. אם מכניסים גול, אתם רואים, פתאום כל הקהל נהיה דתי. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. מדהים, עוד רגע ציציות בכניסה. אבל איך שקצת לא הולך מי יודע מה, פתאום הניגון מתחלף, השופט, לה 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 לה. מה קרה? למה הניגון השתנה? רק שהולך טוב אתה באמת מודה לקדוש ברוך הוא? זה לא אמונה, זה אינטרסנט. זאת אומרת, זה חס ושלום, כמו שאני אגיד לאשתי, טוב, תשמעי, כל עד את ילדה טובה, חס ושלום, כן? עושה מה שאני רוצה, שערי פה, הכל בסדר. ברגע שתתחיל לעשות את התקונצים, לא כמו שאני רוצה, קפלי ציוד, לך לאמא שלך, לך לאמא שלך. חס ושלום. זה אינטרסנט, זה אחד שלא מאמין, הוא לא אוהב, הוא רוצה רק לעצמו. לכן, אומר החזון איש, בספר אמונה וביטחון, בפרק שלו על ביטחון, הוא אומר, ביטחון אמיתי בקדוש ברוך הוא, חיי אמונה אמיתיים, זה לא להגיד יהיה טוב. מה זאת אומרת יהיה טוב? כי כאשר אדם אומר יהיה טוב, הכוונה היא הוא רוצה להאמין שבורא העולם יסדר את העניינים כמו שאני רוצה. כביכול, תוכנית כבקשתך. מי אמר? מי אמר שזה באמת טוב? לא תמיד אנחנו יכולים בכלל להבין מה נקרא טוב. נתתי לכם פעם את הדוגמה. קחו יחידה קרבית בצבא. נכנס לתוך שטח אויב, מטען צד מופעל, אחד החיילים לא לאף אחד בישראל, מקבל רסיס באזור המפסעה, יש פה עורק ראשי מאוד חזק, הרסיס קורע את העורק הראשי, זרנוק של דם, אי אפשר לעצור את זה בתחבושת אישית, חייבים לעשות דבר שנקרא חוסם עורקים. חוסם עורקים, לקחת גומי בעובי בערך של 10 סנטים, קצת אולי יותר אפילו, קושרים את זה מעל הרגל, מעל המקום של הפצע כדי לעצור את הדם, החובש הקרבי רושם את הזמן המדויק של חסימת העורקים, חסימת הדם, מכיוון שאם זה יותר מדי זמן, יכול להתפתח פה דבר שלילי מאוד כמו נמק. כותב את המספר של השעה 4 ספרות, תחת אש של מחבלים, עד שהמסוק מגיע, עד שמחלצים את החייל, הוא מגיע אחרי יותר מדי זמן, לצערנו הרב, לחדר הניתוח באחד מבתי החולים בארץ. הוא מושכב על שולחן הניתוחים.
רופא שבודק אותו קובע שהתחיל להתפתח נמק ברגלו של הבחור, ונמק זה דבר מתפשט, ואם חס ושלום לא נטפל בזה כרגע, המצב של החיים של הילד הזה בסכנה. אנחנו חייבים עכשיו לקרות לו את הרגל כדי להציל את כל הגוף. לכן, מוזמנים עוד 5 רופאים למקום, 10 אחיות, ומתחילים לבצע את פעולת הניסור של הרגל של אדם מצרות. תארו לכם, אני לוקח עכשיו אדם כהה אור משבט בזימבבואה. איזה יליד כזה אחד עם אבו הגלע ככה רץ, עם איזה בגדים טנגה כזה, ואני אבסוד החיים. עכשיו אני מביא אותו לחדר הניתוחים. הוא מעולם לא ראה טכנולוגיה, לא יודע מה זה צבא, לא יודע כלום. הוא יודע, יש קשתות, יש דברים כאלה, בסדר. אני לוקח אותו באופן תיאורטי כמובן לחדר הניתוח, ואני אעמיד אותו ליד השולחן הניתוחים, והוא יראה כיצד מבצעים את החתיכה של הרגל של הבחור. מה הוא יחשוב? שעושים טובה לבחור הזה? או חסון בדיוק ההפך? הוא ידחם, אתם לא נורמליים. למה אתם עושים לו את זה? מה הוא עשה לכם? מה, כולכם עליו? צריך לבשבת עם כאלה דברים. תנו לי לעזור לו, זוז פה עכשיו. הוא לא יבין שזה סך הכל לטובתו, א', ב', הוא לעולם לא יבין שאין אפשרות אחרת. אם היה, תאמינו לי שהיינו מעדיפים לעשות את זה, אף אחד לא רואה בזה תועלת, סתם להוריד לבחור את הרגל, אבל בעקבות, שימו לב טוב, סיבות מסוימות, אין ברירה אחרת, אלא לפעול בצורה שלכאורה, זמנית, תראה לנו כשלילית, כדבר רע, כייסורים. אבל הייסורים האלה זה הדבר הטוב ביותר שאפשר לעשות לבחור הזה. ולכן, כאשר אני חי בעולמו של הקדוש ברוך הוא, אף אחד מאיתנו, כמו שאמרנו בהתחלה, לא עובר את העולם הזה חלק. אין כזה דבר. קודם רק להרגיע אתכם. אין כזה דבר. כי אדם חושב, לא, אצלי זה על הפנים. אם הייתי משה, אברהם, יפה, רותי, לא יודע, אצלה הולכת יותר קל. כל אחד יש לו חבילה, במוקדם או במאוחר, הוא יצטרך להתמודד איתה. אני מכיר אלפי אלפי בני אדם, אני אומר לכם. עם אף אחד מהם לא הייתי מתחלף. בשום פנים ואופן. לא שהחיים שלי כאלה מדהימים ונהדרים, אלא כל אחד עם החבילה שלו. לא מתחלף. מה שהקדוש ברוך הוא נתן לי, הכי טוב בעולם. לכן ההבדל בין אברהם אבינו להרן, שאברהם אבינו קופץ לכבשן האש בלי שאלות. אני סומך על הקדוש ברוך הוא שאם זה הדבר שאני צריך לעשות עכשיו, אני לא מתרגש. הרן בתור אינטרסנט, בוא נראה. אם זה משתלם לי, בסדר. לצערנו רב, כמה מאיתנו לפעמים כאלה, לפני מבחן, לפני טסט, לא משנה מה. באים לקדוש ברוך הוא, אבא ל... תשמע, תסדר לי לעבור את הטסט, בסדר? אני אעזור לך בקטע הזה. אם אני עוברת את הטסט, אני מקבלת על עצמי ברכת המזון, מה זה בכוונה? לא באמת, בורא עולם, כאילו אני מסדר, אני ואתה. ואני מבטיח לכם, ברוב הפעמים, איך שנעבור את הטסט, המבחן וכן הלאה, מה עם ברכת המזון? לא, בעזרת השם. טבע האדם, ודיברנו על זה פעם בפרט, לפני שידוכים, לפני חתונה, הבטחות לפני החתונה, שוות מקסימום 10 אגורות. וגם זה לא. כי לפני החתונה, תראי את החתן יבטיח, לא, אני אשתנה. תאמיני לי, בשבילך, אני אוהב אותך, לא. אני אעשה לה הכל בשבילך. זה לפני החתונה. תזכרו מה שאמרתי שלא תגיד, הרב, למה לא אמרת לנו? עכשיו אתה אומר לנו את זה? תזכרו, לפני החתונה הוא מוכן לעשות הכל, והוא לא שקרן. זה לא שום שקר. רק לפני שאני רוצה להשיג איזושהי מטרה מסוימת, אז יש מושג שאני מוכן להתאמץ, אבל ברגע שזה הפך להיות שלי, כל המוטיבציה ירדה לי. אין לי שום סיבה עכשיו להתאמץ יותר ממה שבא לי. למה? את כבר שלי. נגמר. אותו דבר אנשים הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להאמין, לא, באמת. אז אם תעזור לי, בורא להאמין, תרפא לי את אבא שלי, תעשה לי ככה, תציל את הכלב שלי, לא אכפת לי מה, כל אחד יום מושגים שלו. ואחרי זה, זה המדהים, שאם זה לא הולך, יש להם שאלות, למה הקדוש ברוך הוא עושה לי את זה? כאילו, למה? מי החליט שמה שאתה רוצה צריך לצאת לפועל?
היה איזה אחד שחיפש חנייה בתל אביב. המצב קשה בתל אביב, באמת, זה לא... אין חנייה. הייתה פעם איזו אישה אחת שמצאה חנייה בתל אביב, השכבה על הרצפה, התקשרה לבעלה, יוסי, תקנה אוטו, מצאתי חנייה! לא, זה זכות כזאת. יפה. אבל... היה אחד שרצה למצוא חנייה בתל אביב, מתחיל להתפלל. אולי, אבאלה, זכה אותי למצוא חנייה, נו, בסדר, יש לי פה פגישת עסקים, מאוד חשובה. אתה יודע, ריבונו של עולם, אם אתה מוצא לי חנייה, שם תפילין, איך אני בשבילך? לא, כל יום, תפילין, תפילין. איך שהוא גומר להתפלל, ממש. טק, מכונית מפנה לה את המקום, וואי, חנייה, חבל הזמן. אומר, ריבונו של עולם, זה בסדר, סתדרתי לבד, זה בסדר, תודה רבה, שלום. ברגע שאני משיג מה שאני רוצה, זהו. רוב האנשים אינטרסנטים. לכן אברהם אבינו כאב טיפוס, כדוגמה, מלמד אותנו, אם את רוצה, אם אתה רוצה להצליח בחיים, תדע לך, תצטרך לעבור קשיים. מה שבא בקלות, הולך בקלות. להוציא את המקסימום פוטנציאל שיש לך, זה רק על ידי ניסיונות. מאבקים, ייסורים. לכן אברהם אבינו עובר 10 ניסיונות. מסכן, ילד טוב, צדיק. אז זורקים אותה לכבשן האש. נו, ניצל, יופי. פתאום בורא עולם אומר לו, בוא, לך לך לארצך וממולדתך ומבית אביך לבית, לארץ אשר אראך. עזוב הכל, בית, משפחה, חברים. אתה הולך עכשיו לבד. קח אשתך עוד איזה בן אח ולצא לדרך. לאן? לארץ אשר אראך. הקדוש מבטיח לו, בוא נארץ טובה, באמת, זבת חלב ודבש, שיהיה בסדר. איכשהו מגיע לארץ ישראל, והיא רעב בארץ. רק בארץ. כולם מסודרים. פתאום בארץ ישראל, איך שאברהם אבינו מגיע, רעב. מה זה הדבר הזה? אם זה היה אני, הייתי אומר, ריבונו של עולם, תשמע, אתה מזמין אותי אליך הביתה, תסדר פה משהו, מה קורה פה? איך אני בא, דווקא שאני מגיע רעב, למה, מה קרה? טוב, לא נורא, אברהם אבינו לא שואל שאלות, רד למצרים. עכשיו אשתו יפה, ברוך השם, שרה נראה טוב. יש לו בלגן, כי המצרים בחירת הזה הם חלשים. שם אותה בתוך ארגז, שלא יזהו אותה. סגר את שרה בתוך ארגז, יאללה, יורדים למצרים. איכשהו מגיע למכס המצרי, יש שני שבילים, ירוק ואדום כזה. ירוק אין מה להצהיר, הוא עובר שם. 1,000 איש עוברים שם, דווקא הוא, עצור, פתח את הארגז, פתח את הארגז. למה דווקא אני? לא, פתח את הארגז, אתה כן. מוצאים לו את שרה, לוקחים אותה לבית של פרעה. איזה חוויה, משהו. רק לחשוב על זה, בא לי לבכות. אברהם אבינו, שרה כזאת צדיקה, אברהם אבינו בחיים כמעט לא הסתכל עליה. מה רוצים לנו עכשיו? לוקחים את שרה לבית של פרעה. אם זה היה אני, הייתי אומר, די, ריבונו של המגזלת, סליחה שאני אומר לך את זה, די, רד ממני! בוא נה, התלבשת עליי, כאילו, די, אין אנשים אחרים בעולם! חלק! ככה אתה קצת פרעה, ככה אתה רעב קצת, זרקו אותו לכבשן האש. למה דווקא אני הכל? לא, לא, לא. אברהם אבינו לא שואל שאלות. הוא יודע, יש לכל דבר תכלית. יש לכל דבר סיבה, זה בא מאבא לבשמיים למבחן עבורי. לא מתרגש. שרה חוזרת, בריאה ושלמה, ברוך השם, מכל הבחינות. נו, זה נגמר? איפה נגמר? חוטפים את בן אחיו, את לוט, שלקחו אותו לשבי 4 מלכים, כל אחד יותר ג'בר מהשני. הם ניצחו במלחמה את 5 המלכים. בקיצור, חבר'ה מסוכנים. חטפו את לוט. מה אפשר לעשות? חוטפים. לא, תראו מה זה אברהם אבינו. לא משאירים שבויים. אין כזה דבר. חייל שלנו שם, אנחנו נכנסים. אברהם אבינו, שיהיה בריא, בחור צעיר, בן 90, זוז עכשיו. הולך להציל עכשיו את לוט. לוקח את העבד שלו אליעזר, שניהם, יאללה בוא, אני ואתה עכשיו. מה אתה עושה צחוק? מה אתה כאילו, לא, הוא רמטכ"ל סרט מטכ"ל, כאילו, מה קורה פה? לא, הוא גם, איך מזיקים נשק הוא לא יודע? אברהם אבינו, שיהיה בריא, לא, עם כל הכבוד. זה לא השטח שלו, כל אחד... הוא בקטע שכאילו, בוא נעשה חסדים יותר. לא, הכנסת אורחים. לא, צדיק, מה זה? אברהם, אי אפשר בכלל לדבר על הדברים האלה. אבל רק שנסבר את האוזן, אתה מבין? הוא מסכן, עושה ברית מילה בגיל 99. לא, זה גיל טוב שאפשר להתחיל. בגיל 99 עושה ברית מילה. עכשיו מה, ביום השלישי הוא מחזר, זה היום הכי כואב, הכי בעייתי. אז שם בגימל, אם אתה בחדר, אתה יודע, יש לך 4 כיווני אוויר באוהל, מזגן טוב, תירגע. לא, אברהם אבינו מחפש אורחים. מה אתה מחפש אורחים? שם בשקט, עכשיו אתה לא צריך. לא. הוא שולח את אליעזר, תחפש לי אורחים. אליעזר עבד חוזר, אין אורחים. אומר לו, עזב, אתם העבדים מחפשים מקלות. שיהיה קל לכם, מקל עליי. היה פעם איזה משוגע אחד, בא עם מקל על הראש לרופא. אומר לו, הרופא, מה זה? אומר, זה מקל עליי. מקל עליי. אבל, אומר לו, עזב, אתם העבדים מחפשים מקלות?
אני יוצא לבד לחפש. נו, אז אברהם אבינו בגיל 99, יום שלישי למילה, הולך לחפש עכשיו אורחים. יופי, בסוף כל סוף, משאלת ליבו מתגשמת, שלושה ערבים, איזה חבר'ה טובים. יאללה, בואו כנסו, עובדי עבודה זרה, משתחלים לאבק שברגליהם, מה הולך פה בכלל? אז לא תגידי, עושה להם קצת, קחו קצת מים, אני לא יודע, קצת עוגיות. הולך, שוחט להם שישה, שלושה פרים, לתת להם לשונות בחרדל. מתי פעם אחרונה אתם עשיתם לאורחים שבאים אליכם הביתה, לשונות בחרדל? אם כן, אני בא, לא שאני אוהב לשון, זה סתם מגילות. איך אפשר לאכול את הדברים האלה? לשון! זה חתיכת דבר כזה, של פרה! לא, זה אומרים, זה מעדנים, זה מעדנים. רק לחשוב על זה, זה פרה עם הלשון שלה, מה היא אכלה כל החיים שלה. לא, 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 תהנו, תהנו. אבל כנראה, פעם תנסו את זה לשון בחרדל, זה חבל הזמן כנראה, אז אברהם אבינו הולך לעשות שלושה לשונות בחרדל לערבים האלה, ועוד חז"ל אומרים, פר אחד בורח לו למערת המכפלה, סתם מתחיל שם ג'וגינג לחפש אותו עכשיו, מה רוצים ממני? אני הייתי מעזב, תן להם משהו לאכול, תסדר להם ככה משהו לישון, די, חזבו אותי. לא, תראו מה זה אברהם אבינו. ובכל זאת, אחרי כל הצרות האלה, סוף כל סוף נולד לו בן. ובגיל 37 שיצחק היה, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו, בוא, קח את הבן שלך. אומר, יש לי שני בנים, את יחידך. אומר לו, שניהם יחידים, זה יחיד לאמא הזאתי, זה יחיד לאמא הזאתי. אשר אהבת, אומר, את שניהם אני אוהב, את יצחק. לך תעקוד אותו. וואי וואי וואי, מה זה לעקוד אותו? לך תשחט את הבן שלך. מישהו מסוגל לעשות כזה דבר? מה זה הדברים האלה? די, ריבונו של עולם, כאילו, מה אתה פס? אותו? זה אופה מני. לא, לך תשחט אותו. אין מצב שהוא ידע שהשם עושה אותו, והוא לא באמת... לא, בשום פנים ואופן. עד כדי כך שחזרנו שהוא לא ידע שום דבר, אפילו הוא רצה שהמלאך בא תפס את היד, הוא אומר, תעזור! תן לעשות את זה! אני רוצה לעשות את עבודת השם. עכשיו מה, הקטע הוא שיצחק לא מתנגד. לא, יצחק היה 37. אם זה היה אני, כאילו, סליחה אבא, תוריד את הידיים. לא, מה זה פה לשחט? מה הולך פה בכלל? זה לא איזה ילד קטן, גם ילד קטן, אני תפיסי ילד בכיתה ב' היום. נראה את אבא שלו, מכאים לו קצת. הילד אומר, אבא, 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 סליחה, סליחה. תלונה במשטרה ישר, כאילו, פותח עליו תיק, כאילו, לא רואה אותו בעיניים בכלל. לא, יצחק גבר, שום דבר, אומר לו, המדרש אומר, יצחק אומר לאברהם, תעקוד אותי יפה יפה, תקשור אותי טוב, שאני לא אזוז, שהקורבן לא ייפסל. מה הולך, החבר'ה האלה, כאילו, באטרף נורא, כאילו, זה האמונה. זה לדעת שכמה שקשה, שחז"ל אומרים שאברהם רצו לזרוק את הגבשן אש, אז אימא שלו באה. איך קוראו לאימא שלו? המטליה בת קרנבו, שם קליט, טוב לבת. אבל אימא של אברהם אבינו, איך שבאים לזרוק אותו לגבשן האש, היא באה בוכה. אבי, עזוב אותך שטויות, כאילו. לא, עזוב אותך, נו, באמת, מה עכשיו אתה? יש אלוקים, אין אלוקים, עזוב אותך, נו. בוא, נמרוד הוא גם בסדר. תן לו איזושהי חוויה אחת, שיהיה מבסוט, ותשאר איתנו, כאילו. לא, אברהם אבינו, הוא יודע שדברים צריך להקריב. אני לא מתרגש מקשיים, קצת קשה, לא נשברים. להפך הרי, תחשבו לרגע. אם אני הייתי מבין את התכלית שלשם כך באתי לעולם, זה דומה לבחור שרוצה להתנדב ליחידה קרבית. בחור שרוצה להתנדב ליחידה באמת מובחרת, אז הוא יעבור גיבושים ורעיונות, וברעיון ישבו לפניו שני מפקדים ויגידו, אדוני, אתה יודע לאן אתה הולך? אתה יודע שהחיים שלך בסכנה? אתה יודע שאנחנו יכולים לקרוע אותך? אתה יודע איזה מסעות, איזה תזוזים, איזה קושי אתה הולך לעבור? נגיד, אין לי שום בעיה. בשביל זה אני פה. בשביל זה אני פה. לא מתרגש בכלל. וככל שיהיה יותר קשה, הוא ירגיש שהוא עושה יותר משהו. הוא לא בא עכשיו פה לשבת רגל על רגל. בשביל זה באתי לעולם, בשביל מה באתי לעולם? אז זו שאלה שאדם צריך לשאול את עצמו, אם אני כבר פה, בשביל מה אני פה, מה עושים פה בכלל? זו שאלה תיאולוגית שלמעשה היהדות חייבת לנו לתת עליה תשובה מאוד ברורה. אבל זה נושא בפני עצמו. אני צריך להבין, בשביל מה באתי לעולם? אבל חלק מהדברים חז"ל אומרים, אדם לעמל יולד. באתי פה לעבוד, זה עולם של עבודה, עולם של שכר, זה אחרי זה, אחרי 120, שאני אגיע, עזבו, נדבר. פה אני לא מתרגש מקצת עבודה, לא מתרגש מקצת קשיים, משתי סיבות עיקריות. סיבה אחת, אני יודע שיש לזה סיבה, יש לזה מטרה, יש לזה שהוא מהלך, אין דבר סתם. חז"ל הגדירו את זה שוב פעם, כל אחד לפי רמת האמונה שלו.
אבל חז"ל אמרו, תפסיק להתבכיין, כי השם היחיד זה רק אתה. הקדוש ברוך הוא לא מעניש סתם, אין כזה דבר, הוא בכלל לא מעניש, אם אפשר לקרוא לזה ככה. אתה כביכול מעניש את עצמך. רעתך תיאסרקה, כך אומר הפסוק. כביכול אני דופק את הראש בקיר, ואחרי זה אני אומר הקדוש ברוך הוא, אבא, למה כואב לי הראש? מגדירים את זה חז"ל, אין איסורים בלא חטא. אין כזה דבר. תגידו, זה טקסט דתי כזה, מה שתרצו. אבל ככה היהדות מסתכלת על דברים. אין איסורים בלא חטא. לא ייתכן בחיים שאני אסבול סתם. אם אני אהיה אמיתי עם עצמי, ותבינו טוב, להיות אמיתי זה שאלה מאוד מאוד חשובה, מאיכן נובעת השאלה שלי. האם השאלה שלי שנובעת מהלב כי כואב לי, למה אבל אתה עושה לי את זה? או מהשכל, שאני רוצה להבין למה בורא עולם ככה מנהיג את העולם. רוב השאלות נשאלות מרגש, כאב. חס ושלום שלא נעמוד בניסיונות, יש דברים קשים מאוד. קשים מאוד. ואחרי מעשה מישהו בא ושואל אותך, איפה הקדוש ברוך הוא? כי אם הוא לקח לי ככה ואם היה לי ככה, אז איפה הקדוש ברוך הוא? אם אדם יהיה אמיתי וילך עם הנוסחה שאמרנו, אין כזה דבר בכלל לשאול מה עם האלוקים, זה לטובתך. זה בדיוק כמו שאותו קושי שואל בחדר הניתוח, למה אתם מתאכזרים לילד הזה? זה לטובתך, חמוד שלי, אין ברירה. אכלת ממתקים, יש לך בעד השיניים. עשית שטויות, אין לי בעיה, אני לא אומר לך מה לעשות כביכול. הרי אני נותן לפניך את הברכה ואת הכללה, אומר בורא עולם. אני פורס לפניך את האפשרויות. יש טוב, יש רע. יש ממתקים, יש אוכל יותר בריא, אתה מעדיף ממתקים, אתה נהנה מזה, סבבה, אין לי מה, לא אגיד לך שום דבר. אבל אל תבכה אחרי זה שיש לך כאבי שיניים. שאלו את המהר"ל מפראג, אחד מגדולי גדולי המקובלים, לפני כ-250 שנה. ילמדנו רבנו מה זה? אמר, אחד מיסודי האמונה ביהדות, זה למעשה כאשר אני רוצה להבין איך בורא עולם מנהיג את העולם, אני חייב לקחת בחשבון שני ממדים. עולם החומר ועולם הרוח. כמו שבאדם ישנם שני חלקים, גוף ונקרא לזה נשמה, פן רוחני, כך גם העולם הזה מורכב משני חלקים, עולם הזה, עולם גשמי, עולם לשון העלם, עולם שמכסה, ועולם רוחני נצחי. העולם הנצחי הזה למעשה היה לפני העולם הזה וגם יהיה אחרי העולם הזה. ולכן המושג הזה של גלגול נשמות ביהדות הוא חלק מיסודי האמונה, אם אפשר את זה להגדיר את זה ככה, כי משפטי השם אומר הפסוק צדקו יחדיו. אם אני רוצה להבין למה ילד קטן סובל, וזה נושא מאוד רגיש, ושוב, כאשר אני שואל שאלה אני צריך לבדוק מאיפה זה נובע לי, מהלב, מרגש או משכל, תכף נסביר למה אני מתכוון לזה. אבל אם אני רוצה לברר שכלית למה בורא עולם עשה את זה, אין מציאות כזאת שלא יהיה איזשהו קלקול קודם למציאות של תיקון דרך איסורים. חייב להיות. ואם אפילו אנחנו נהיה נקיים כלפי נקיים, אנחנו עדיין איזשהו, יש לנו קרמה כללית, אם אפשר לזה כל זה ככה, שעם ישראל אנחנו מאוחדים יחד, נרצה או לא נרצה, וזה נושא בפני עצמו שכדאי לכם פעם ללמוד את זה. אני מאוד מאוד מתעניין היום, אני אמור לעשות איזושהי תוכנית היום בטלוויזיה על נושא של טלפתיה, כל נושא המיסטיקה, אבל טלפתיה בכלל, בפרט. ואחד הנושאים בטלפתיה זה מגלים שלמעשה אנחנו קשורים באיזשהו קשר מסוים שמה שאני חושב אני מעביר לאחרים. מה שאני מרגיש עובר לגמרי אנשים אחרים. מציאות שאנחנו למעשה עם ישראל ערבים זה לזה. ואם אני חושב טוב, אני מחדיר מחשבות טובות גם לאנשים אחרים. אם אני חושב רע, הרהורים אסורים, בעייתיים, אני מקרין גם כלפי אנשים אחרים הרהורים אסורים. ככה לגבי גם מושג של מצוות ועבירות, אנחנו למעשה חבילה אחת, ככה דוד מסתכלת על הדברים. אם אני עושה מעשים חיוביים, אני מזכה את כולם. מעשים שליליים, לפעמים אנחנו כולנו עסקת חבילה. כולנו עוברים דברים קשים. אבל לפעמים תדעו לכם שדווקא מכות, דווקא הסתירות זה דבר טוב. ככה אמר לנו יהודי, הוא כבר נפטר, יהודי ניצול שואה, יהודי שעבר את ברגן בלזן, מחנה מאוד בעייתי, מאוד קשה. שוב סיפר את זה, מאוד התרגשתי, כי אני מאוד מתחזק מהסיפורים האלה. תמיד כשאני הולך לסבתא שלי וזה, תמיד מספרת לי, מה, אנשים לאיזה ספרי היסטוריה חיים כאלה.
אז הוא סיפר שהוא היה במחנה ברגן בלזן, והמחנה הזה, לא על אף אחד מישראל, הם היו גם לקוחים אסירים, שבועי מלחמה רוסים, והם היו יחד עם היהודים בתוך המחנה. כולם היו שבועים כאלה. יום אחד לפני השחרור, שימו לב טוב, יום אחד לפני השחרור, שדי כבר האנגלים, האמריקאים כבר התחילו להשתלט, הנאצים מחשימם וזכרם הכניסו למחנה מסעית. במסעית היו לחמניות טריות, עם ריח של מאפייה. עכשיו אמרו אותו בן אדם, אתה לא יכול להבין את זה, אבל אתה יודע מה זה בשבילנו לחמניה? זה משהו שווה ערך למיליון דולר. כאילו, אנחנו רעבים לא יום יומיים, גם לא שבוע שבועיים. אי אפשר לתאר את זה, אומר. לחמניות בשבילנו היה... אמי לי, בוא, תשתחרר. או כך לחמניה, תביא לחמניה, אני נשאר פה. כל כך רוצים לחמניה. הם עברו עם הלחמניה ככה בכל המחנה והכריזו, מכיוון שמחר אתם משתחררים, שלא תגידו שלא פינקנו אתכם, יימח שמם וזכרם, אתם תעמדו בתור ואנחנו נחלק לחמניה אחת לכל בן אדם. ועמדו אנשים בתור, גם הוא מספר, עמדנו בתור לקבל לחמניה. הנאצים עצרו את המסעית, הורידו שם חבילות של לחמניות והתחילו לחלק. אני עומד בתור, מחלקים, מחלקים, מחלקים. בשלב מסוים אני מסתכל, ואני רואה שהארגז שהנאצי היה מחלק את הלחמניות הולך ומתרוקן. ואני די רחוק, אז אולי אני לא אקבל לחמניה. אומר, הלב שהתחיל לדפוק, לחץ, לחץ. אני רוצה לחמניה, אומר, זה הכרה, אני חייב לחמניה, חייב לחמניה. אני מתקרב, מתקרב, מתקרב. אני רואה שנשארו עוד 6 לחמניות, ואני האדם השישי. זאת אומרת, אני הולך לקבל את הלחמניה האחרונה. אני מתקרב, מתקרב, מתקרב. זהו, מגיע התור שלי. איך שמגיע התור שלי, יש אנשים עוד אחריי, לחמניה האחרונה. הוא נותן את זה לי. איך שהוא נותן לי את הלחמניה, הנאצי, מח שמו וזכרו, מתכופף ומרים עוד חבילה של לחמניות. עכשיו, עוד לפני שהוא הרים אותה, אותו בן אדם, גיבור הסיפור, מספר שהוא רואה שהוא מתכופף לחבילה, אז עוברת לו מחשבה בראש, רגע, אולי ברגע שהוא שאל מי הבא בתור, תגיד אתה, ותחמיד את הלחמניה, ותקבל 2 לחמניות. ג'ו, למה זה 2 לחמניות? זה כאילו, וואו, מדהים. אבל אם יפוס אותי, יהרוג אותי. כדאי, לא כדאי, לא כדאי, כדאי. אין לך זמן לחשוב, אין לך זמן להתלבט. הוא מרים את הארגז, שואל מי הבא בתור? הוא אומר אני. קיבל עוד לחמניה. וואי. הוא יוצא מהשורה. הולך ככה מהר לצריף, לאכול את ארוחת חייו. איך שהוא בא להתקרב לצריף, הוא מרגיש יד על הכתף? ראינו אותך. הוא מסתובב, הוא רואה חייל רוסי, שגם כן היה בשב עם היהודים. אומר לו, ראינו אותך, תביא לי את הלחמניה. הוא אומר, אני לא רוצה להביא לו. מה, הוא אסיר בדיוק כמוני. למה שאני אבטר לו? מה, הוא לא מביא לך? מה, תביא לי לחמניה. מה, לא מביא לך, עזוב אותי, לך בו. מה, לא מביא? חרשו. הוא קרא לרוסי אחרי חבר שלו, שני חיילים ז'לובים כאלה, הכניס אותו לתוך הצריף, והם פרקו אותו במכות, עד שזהו. הם היו בתוכים, הרגנו אותו, לקחו אותה לחמניות והשאירו אותו ככה מתבוסס בדמו. הוא בשארית כוחותיו, די, מפורק לגמרי. פונה לקדוש ברוך הוא, אומר, די, ריבונו שלם, למה? למה? למה אתה עושה לי את זה? מה, די, יום אחד לפני השחרור? למה עכשיו? הוא מאבד את ההכרה, לא יודע כמה זמן עובר, אבל בשלב מסוים פותח את העיניים. הוא רואה אור של שמש, מסנברת אותו. הוא אומר, איך זה יכול להיות שיש אור של שמש ואני ישן? מה זאת אומרת? הנאצים, יימח שמם וזכרם, היו עושים מסדר כל יום לפני עלות השחר. זאת אומרת, לא ייתכן שאדם ישן עם אור של שמש. אם אתה לא קמת למסדר, אתה לא קם יותר בחיים. חס ושלום. אז הוא אומר, זה לא יכול להיות שאני כאילו ישן עם אור של שמש. הוא אומר, מה, אז אולי אני בעולם הבא? אז מה זה הכאב גב הזה? לא מתאים. הוא אומר, אז מה, אז אולי הנאצים ברחו? הם ידעו שעכשיו צריכים לבוא, אולי הם ברחו. אז מה זה השקט הזה? הוא יוצא מהצריף. ואז הוא רואה סביבו גופות, גופות, גופות. התברר, הוא מספר, שהלחמניות היו מורעלות. שהוא אומר, דווקא אני, שקיבלתי מכות, הייתי היחיד שניצלתי. הוא אומר, פעם ראשונה בחיים שלי שהרגשתי, זה טוב לקבל מכות. טוב שקיבלתי מכות. אוי ואבוי אם לא הייתי מקבל את המכות. כמובן שיכולות לצאת עוד מיליארד שאלות מסביב לזה.
אבל אנחנו יודעים את זה כבסיס פשוט לחיים. לפעמים חייבים לקבל מכות קצת. אף אחד מאיתנו לא היה רוצה את זה. אבל זה לטובתנו. זה רק בגלל, זה שוב פעם, צריך להפנים את הדברים האלה. יהודי שחי ככה, אי אפשר לך להבין את זה, תבינו. אי אפשר להבין את זה, איך יהודי באמת יכול לחיות. אם אני חי באמונה אמיתית. שרב זושה מנפולי, פעם סיפרתי לכם, אני חושב, רב זושה מנפולי יש שני אחים, רב זושה מנפולי ורב אלימלך מליזנסק, האחים הקדושים קראו להם. שני צדיקים, צדיקים. היו מסתובבים בארץ, אז בחוץ לארץ, כן, לא אצלם ברוסיה, בפולין, היו מסתובבים בגלויות. מה זה גלויות? משהו נורא. שאסור לישון יומיים באותו מקום. לכם כל יום לעבור, והם כמו איזה נוודים כאלה, מסכנים, קבצי נדבות כאלה. הם מספרים שפעם הגיעו לאיזה בית מרזח כזה, בית של פאב כזה, של גויים. אז הם תפסו איזה פינה לישון ככה, אז הם ישנו ככה מקורבלים אחד עם השני. הגיעו חבורת ככה גויים שיקורים, שתו, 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 וואי, השתקרו. התחילו ללכת ככה לרקוד, יאללה! היה פעם איזה אחד שיקור כזה, הלך ככה ברחוב, וואי, וואי, 3:00 בבוקר. עוצר אותו שוטר, לאן אתה הולך? אומר, אני הולך להרצאה. הרצאה? ב3:00 בבוקר? הרצאה שני בדיוק, אומר לו שוטר. אומר לו, הרצאה של אשתי. איפה היית? למה שתית? הרגיש טוב. החבר'ה הגויים האלה התחילו לשתות. ואז הם פתאום ראו שני היהודונים האלה שופים בצד. אמרו, בואו ננקים אותם שיסמכו אותנו. אז הם ישנו, כאשר רב זושה הוא הקטן, הוא בחוץ יוצא, ורבי מלך צמוד לקיר. כי תמיד ליד הקיר זה יותר כיף כזה. כמו בחדר שינה, יש להם את המיטה יותר טובה, כאילו, אתה יודע, ליד השידה, ליד הזה, יש כאילו, פה זה כאילו נחמדה, מי שתופס ראשון נרוויח. לא, לפני החתונה שתתחתנו, תדעו, מהר כניס חדר שינה, תבחרי מיטה. כאילו, אחרת זהו, זה, לא, אין החלפות. לא, סתם, אבל, את הצד שלך, שיהיה צד טוב. אבל, רב זושה מנפולי היה הקיצוני, החיצון, ורבי אלימלך הגדול יותר היה צמוד לקיר. אז הגויים תפסו את הראשון, את רב זושה, העירו אותו, בוא, תרקוד, תרקוד לפנינו. וככה אילצו אותו לרקוד לפניהם. עם אקדחים ככה ירו ברגליים, כאילו ככה הוא רוקד, איזה יופי. בשלב מסוים הוא ראה שהם לא שמים לב, הופ, חתך, וחזר לישון. תראו כאילו יהודים פשוטים, לא מתרגשים, כאילו, לא איזה דיכאון, הם הלכידו אותי, כאילו. לא, לא, אין לי חשק לחיות איתם. לא, שום דבר, כאילו, בסדר. מה שמגיע מקבלים, מה קרה? לא מתרגש. טוב. ההוא נכנס, חוזר לשכב שמה, תוך כמה דקות, הגויים קולטים, רגע, איפה הרקדן? נעלם. ישר הולכים להעיר אותו עוד פעם, הוא הקיצוני, תופסים אותו, בוא, תרקוד, תרקוד. הוא התחיל עוד פעם, לא, יופי, יופי. הוא רואה שלא קולטים, בוא, פחתך. אז רבי אלימלך האח שלו אמר לו, מה, זה לא אופר, תשמע, רק אתה זוכה לרקוד. כאילו, רק אתה רוצה ביזיונות, גם אני רוצה. תבינו, צדיקים פעם ידעו, ביזיונות זה דבר טוב. החפץ חיים, צדיק, קדוש, אחד מגדולי ישראל. ראה אותו פעם אחת, תלמידים שלו בחדר בוכה, אמר לו, הרב, למה אתה בוכה? הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא לא זיכה אותי שאני אקבל קצת ביזיונות? אני תלמיד חכם, כאילו רב, כולם כאילו מכבדים אותי. אני רוצה לזכות קצת לביזיונות, אנחנו לא מבינים את הדברים האלה. אנחנו קצת ביזיונות בעבודה או משהו? די, איזה דיכאון, לא בא לפה יותר, העליבו אותי. מה אתה מתרגש? מה קרה? אז מה? לענינו, רבי אלימלך אח שלו אומר לו, תשמע, זה לא פשרק אתה זוכה לרקוד. בוא נתחלף, שפעם באה אם ירצו ייקחו אותי. אמר, יאללה, בוא נתחלף. התחלפו. אז רב זושה ישן בפנים ורבי אלימלך בחוץ. הגויים קולטים, איפה הרקדן? נעלם. באים לקחת את הרקדן, פתאום אחד הגויים נהיה כאילו רחמן. מה זה לא פה לוקחים תמיד אותו? למה תמיד אתה קיצוני? בוא ניקח פעם את זה שבפנים. לקחו את רב זושה עוד פעם. אמר רב זושה, אתם רואים, שנגזר לרקוד, אין מה לעשות. אני אצטרך לרקוד. קבל את זה באהבה. אבל למה סיפרתי לכם עליו? כי הגמרא אומרת שאדם רצוי לשאוף להגיע לדרגה שאני אהיה מסוגל לברך, להגיד תודה על הרעה כשם שאני אומר על הטובה. זאת אומרת, מתרחשים באדם בחיים יום אסל, יום בסל כזה, יום טוב, יום פחות טוב. אצלנו בספר הישר זה נקרא ימי אהבה, ימי שנאה, הרגשה כזאת. אז אדם צריך לדעת להיות מסוגל להגיד תודה על יום טוב ויום פחות טוב, אותו דבר. על בשורה טובה, בשורה פחות טובה, באותה רמה להגיד תודה, כי שניהם לטובה. יופי. עכשיו, איך עושים את זה? זה קל לדבר. בינינו.
תזכרו, כל מה שאני מדבר איתכם, יופי. אחרי הרצאה אתם תלכו לרב, בסדר, הבנו. אבל איך שקורה לנו משהו, בני, אני עוצר ואני אגיד לכם, אני, שהאוטו שלי יהיה בריא, באמת. יום אחד, אני נוסע עם האוטו שלי, נוסע עם האוטו, ברוך השם, מרביץ קצת עם הזה, שם לי מוזיקה בדרך, אתה יודע, כל האוטו, שירים כיפים כאלה, אתה מרגיש, וואלה, אבא, אני אוהב אותך, איזה זכות להיות יהודי, באמת, כיף לי, כיף לי. שם את המוזיקה, מזגן, והאוטו מרביץ, נוסע. אבל, תזכרו, בעולם הזה תמיד יש אבל כזה. מי שמפצח גרעינים יודע, לא שאני כזה פצחן, אבל כאילו, אתה יודע, מי שמפצח גרעינים יודע, אתה יכול לפצח גרעינים, פתאום יש לך אחד מגיל כזה. איכס! הורס לך את כל הגרעינים, כאילו, ותמיד הוא גם בא בסוף, יש לו קטע כזה, דווקא אני אעשה לך, אתה נהנה, דווקא! אני רק מרגיע אתכם שככה זה בחיים, כאילו, יש תמיד אבל, כזה משהו שחייב להרוס, חייב להרוס. כאילו, ואני אומר לכם, אני מרגיש ככה, וואי, זה כיף, אני עם האוטו, הכל טוב. עכשיו אני קולט, יש פקק, כאילו, אני רואה שאנשים מעיטים, כאילו, ואני במסלול השמאלי, ויש מישהו, מישהי, לא משנה, שהיא כאילו מעיטה, זאת אומרת, יש לה קטע, כאילו, בלעדי לחוץ על, על הברקס כל הזמן, כאילו, דווקא, כן. עכשיו אני קולט, יש לה איזה קטע, כאילו, אבל בסדר, לא, אתה יודע, בוא נזרום, כאילו. ואני נוסע, כאילו, וואלה, איזה זכות. ואני קולט, זה, יש לה, ואני נוסע. בשלב מסוים, אני אומר לכם, שנייה, לא, רציתי להחליף דיסק, שנייה. הורדתי את העיניים להחליף את הדיסק, איך שאני מרים את העיניים, בום, צולל! לא הספקתי בקושי, איפה הברקס בכלל? דרך! יו, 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 יו! אמרתי, די, זה לא היה. זה לא היה. תעיר אותי מהחלום, תעיר אותי. אמרתי, לא, עזבי, אני והקדוש ברוך הוא כאילו בסדר. הוא עשה לי נס, לא קרה כלום לאוטו. לא, זה רק מכה כאילו, כאילו בטמבון, לא, לא, הכל בסדר. אני יוצא החוצה, אוי וואי. אני רואה את האוטו שלי, וואי וואי. מה עם כל המשפטים? לא, הכל לטובה, כבוד הרב. צריך לברך על הרעה, כשם שברכים על הטובה, יהיה בסדר, סע. רק הביזיונות שהאוטו שלי באמצע כביש החוף שם תקוע, וכולם מצפצפים לי, מה אתה מצפצף? אתה לא רואה שהאוטו שלי תקוע? מה אני חושב, כיף לי פה עכשיו? או בכלל, אתם לא יודעים, אתם יודעים את זה, אבל ללבוש את ה... יש כזה ז'קט צהוב כזה, של מפגרים כביכול. זה מה זה נראה אלגנטי? לא! איזה כיף, שכולם יראו אותך, זהו! איזה כיף! מה זה כיף לי? זה חוויות. למה אני אספר לכם את זה? כי קל לדבר. בוא נראה אותך עכשיו מקיים, מפנים, מיישם. ולכן, באו התלמידים של האח הגדול רבי אלימלך מליזנסק לשאול אותו כבוד הרב, איך אפשר ליישם את זה? איך אפשר להתמודד? אמר להם, אני לא יודע, לך תשאלו את האח שלי. רבי זושה מנפולי, זה הרקדן המקצועי, לך תשאלו אותו. הוא נתן את הכתובת שלו, התלמידים הגיעו לבית של רבי זושה, ראו בית שחור, מסכן, האדם הזה חי בעוני, במחלות, במצב קשה, קשה, קשה. אמרו כבוד הרב, איך אפשר לקיים את דברי הגמרא, לברך על הרעה כשם שברכים על הטובה? איך אפשר לסמוך בדבר רע? אמר להם, אני אגיד לכם את האמת, אני סליחה שאני אומר לכם, אבל אתם לא באתם לאדם הנכון, כי אני אף פעם לא היה לי דבר רע. כאילו, לך תחפשו אנשים מסכנים שיש להם צרות בחיים, תשאלו אותם איך הם מתמודדים, אבל לי אף פעם לא היה דבר רע. אף פעם לא היה לי איסורים. מה זה הדבר הזה? זו דרך להתבונן נכון על העולם. כל אחד מאיתנו עובר עליות וירידות. אבל אם אני אזכור, זה הכל מהקדוש ברוך. אני מאמין לחברת נובה. אני מאמין, מאמין לרוקחים ולמעליות. אני לא אמין לקדוש ברוך הוא. העולם הזה יותר מדי מסודר לחשוב לרגע שאין לו מסדר. ולכן אם המסדר הזה סידר עולם כל כך מופלא, אין כזה דבר שהוא שכח אותי. אין כזה דבר שבמקרה קרה לי. רק האמונה שלי צריכה להיבחן דווקא ברגעים האלה. לא מתי שהולך לי טוב, לא מתי שבאמת אני מקווה שיצא לי איך שאני רוצה, אלא אני חי באמונה שלמה שכל מה שצריך להיות, זה מה שיהיה. אני חי ברוגע נפשי, שמה שצריך לקרות יקרה, אני סך הכל עושה השתדלות,
ושיצא באמת לטובה מבחינתי לפחות. לכן אני מתפלל, לכן אני רוצה. בסוף כל סוף יש לי את הנטיית הלב שלי. אבל בסופו של דבר יש לפני ואחרי. לפני אני משתדל, אני מתפלל, אני עובד, אני הולך לרופא. אבל אחרי, מה שיקרה, זה יהיה רק לטובה. אני לא תמיד אראה את התמונה השלמה. אני לא תמיד יבין למה בורא עולם בחר לעשות זה בדרך כזו או אחרת. כי למה? אמרנו, לא שייך לשאול. למה אני אף פעם לא אוכל לדעת? למה באמת? ודווקא בגלל הנקודה הזאת הקדוש ברוך הוא עשה לי ככה או אחרת. אבל יש סיבה. תישאר רגוע, חמוד. אבל זה לא יעזור לך שתתעצבן. זה לא יעזור שתהיה בדיכאון. זה יעזור אם אתה תחליט שאני לוקח את הדברים האלה כאתגר, כניסיון, כמבחן עבור, מבחן באהבה, מבחן באמונה. זה נכון בזוגיות, זה נכון באמונה, נכון בכל דבר שלמעשה. לא תמיד הדברים הולכים כמו שאני הייתי רוצה. אבל יש לפני ואחרי. כמו שאני לא מחויב, אם אני לא נשוי, לקבל כל דבר כמובן מאליו, אולי אם את הבחור הזה לא טוב עבורי, אולי הבחור הזה לא בשבילי. אני לא חייב לקחת, לא, ככה הרב אמר, אני מקבל את הכל באהבה. ודאי שלא. אחרי הניסויים, כבר זה משהו אחר. אני כן צריך להשתדרג ולדעת שאם אני בחרתי שכלית בבחורה הספציפית הזאת, או בבחור הספציפי הזה, אז אני אדע להתמודד, לא כל קושי אני בורח. כך גם באמונה. אחרי שאני ביררתי שכלית שזו הדרך האמונה הנכונה עבורי, גם אם קצת קשה אני לא נשבר, גם אם קצת יש לי ניסיונות, אני לא פחות, אבל בטח לא יותר מאברהם אבינו. אני משתדל להיות, אני משתדל להחזיק מעמד, משתדל לעמוד מניסיונות, לקבל את זה בשמחה. כי האושר, תזכרו את זה תמיד, לא תלוי במציאות, אלא תלוי ביחס שלי למציאות. יש דברים שנכפו עליי. נכפה עליי להתמודד עם דברים כאלה ואחרים, אבל לא נכפה עליי איך אני ארגיש כלפי זה. אני יכול מאותו מצב להיות בדיכאון, ומאותו מצב בדיוק לצאת בשמחה וברינה. הכל תלוי בי. אף אחד לא יעזור לי אם אני אהיה בדיכאון. זה לא יוסיף שום דבר, זה לא יתרום לשום דבר, להתחזק. ולהאמין בסופו של דבר, שאבא לאחרי המבחן ייתן לי בעצם את התוצאות, ואני אראה שסך הכל הכל היה לטובה.